בשביל מה? בשביל פרומון 2012. מכבי? צופים, נראה לך? ומי שעושה את הרקוד הכי טוב, מקבל כרטיסים חינם בפרימון. חינם? חינם, אז בואו נרקוד. שבט אופק, כן, כן. שבט אופק, אימא'לה, כן, זה מה אתם עושים? רוקדים את הריקוד האגדי של שבט אופק. בשביל פרומון 2012. אם נרקוד אותו, נקבל כרטיסים חינם. אבל מי שזכה במקום ראשון. היי, בואו נרקוד. תמעלו את זה לפייסבוק. אוקיי. יא, 3, 4 שבט אופק, כן, כן. שבט אופק, כן, כן. שבט אופק, כן, כן. צבא מקבל מסעדות. היי. זה מוסי, ולמה צעקת? רוקדים את הריקוד האגדי של שבט אופק. בשביל פרומון 2012. לא, של הצופים, האיקס-מדיה. אם נהיה ראשונים, נקבל כרטיסים חינם לפורימון. אז רוצה לרקוד? יאללה. של הצופים. 3, 4 שבט אופק, כן, כן. שבט אופק, לא רואים אותך.